פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת מקץ, היא הפרשה שיוצאת בכל שנה בימי החנוכה. הפרשה עוסקת ביציאתו של יוסף מבית האסורים, ולאחר מכן הוא פותר את החלום של פרעה ומתמלא למשנה למלך. ובסוף הפרשה עוסקת בירידת אחי יוסף למצרים לשבור אוכל, וזה בעצם סיומה של הפרשה כאשר הם כבר יורדים עם בנימין, ובזה בעצם מסתיימת הפרשה. כפי שאמרנו, פרשת מקץ היא פרשה שיוצאת תמיד בימי החנוכה, ורבותינו מצאו לכך רמז במילים שמופיע בסוף הפרשה, כאשר יוסף אומר להכין, אומר לאשר על ביתו להביא את האנשים, הכוונה לשבטי קהל, להביא אותם אליו הביתה ולהכין להם אוכל כי איתו הם יאכלו בצהריים. מופיע שם המילים טבח והכן. אומרים הפרשים, החטא האחרונה, החטא של המילה טבח והכן, מצטרפים ביחד למילה חנוכה, וזה המקור של החנוכה כאן בפרשה שלנו. אנחנו בעזר השם רוצים לדבר משהו מימות החנוכה ולהתחבר גם לפרשה, לחבר את שני הדברים האלה גם יחד. עניין חנוכה מצד אחד, זה עניינו של יום, אבל תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, נדבר משהו גם על הפרשה, ולאחר מכן בעזרת השם נחבר את הפרשה ביחד עם החנוכה. בסוף הפרשה הקודמת מספרת התורה שיוסף היה ממונה על בית האסורים, ושר המשקים ושר האופים חלמו חלום, ולאחר שיוסף פתר להם את החלום, כך אכן היה. שר המשקים יצא מבית האסורים ושר האופים נתלה. מבקש יוסף משר המשקים, כי אם זכרתני איתך כאשר ייטב לך ועשית נא עמדי חסד והזכרתני אל פרעה והוצאתני מן הבית הזה. יוסף פונה אל שר המשקים ומבקש ממנו שיעשה טובה, שיוציא אותו מבית הכלא. אומרים חז"ל על הבקשה של יוסף משר המשקים לצאת מבית האסורים, יוסף נענש. כך כתוב בחז"ל. והפרשה שלנו פותחת, ויהי מקץ שנתיים ימים. אומרים חז"ל, מקץ שנתיים למה? אומרים המפרשים, מקץ שנתיים לחלום של שר המשקים ושר האופים. הוא פתר להם את החלום. זה היה בעת שיוסף כבר שהה בכלא 10 שנים, וזה הזמן שהוא היה אמור לשהות בכלא 10 שנים ולא יותר. הוא קיבל לשהות בכלא 2 שנים נוספות. כך אומר התנחומה, פרשת וישב, נקרא את הדברים בפנים. ולא היה צריך לעשות בבית הסוהר אלא 10 שנים. יוסף היה אמור לשבת 10 שנים בבית הסוהר, ואומרים המפרשים על המדרש, היות והוא הוציא דיבתם של 10 השבטים, על כל אחד ואחד מן השבטים היה צריך לשבת שנה אחת. ולכן, היות והוא הוציא דיבתם של 10 השבטים, לכן הוא היה צריך לשבת 10 שנים. ולא נתווספו לו שם 2 שנים, אלא, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה השלחת ביטחוני ובטחת בשר המשקים, ואמרת לו 2 זכירות, כי אם זכרתני והזכרתני, תשתכח 2 שנים בבית האסורים. היות וביקשת ממנו 2 בקשות, אמרת לו גם כי אם זכרתני וגם הזכרתני, לכן תשב שם בכלא 2 שנים. וכך כתיב, ויהי מקץ 2 ימים, 2 שנים ליציאת שר המשקים מבית הסוהר. עד כאן לשון התנחומה. כמובן שהנושא הזה צריך ביאור. זה לא בדיוק הנושא שנדון בו היום, אבל סתם צריך להבין את הדבר הזה. אסור לבן אדם לפנות למישהו לבקש עצה שיעזור לו? יוסף נמצא בכלא, הוא בארץ נרחב, אין לו אף משפחה שיודעת שהוא נמצא שם. היחיד שיכול לעזור לו זה שר המשקים, אז הוא לא יכול לפנות, תעשה טובה, תוציא אותי מפה. מה מבקשים ממנו, שיישאר שם בכלא, ינמק? לחברה הדבר הזה צריך ביאור. אבל המדרש אומר שהעונש היה כי הוא פנה, וחז"ל מציינים את יוסף, אשרי הגבר אשר שם בהשם מבטחו, זה יוסף, ולא פנה אל רעבים. יוסף הוא לא השתדל לעשות השתדלויות מסוימות. אז מה זה השנתיים האלה שהוא קיבל לשבת בבית האסורים? כותב רבינו בחיי בסוף פרשת וישב, נקריא את הדברים שלו בפנים, כי נזדקק להם בעזרת השם בסוף השיעור. וחס ושלום
שיתלה יוסף הצדיק ביטחונו בשר המשקים, רק בהשם לבדו. אז מה פתאום הוא פנה אל שר המשקים? אבל הייתה כוונתו שהשם יתעלה, הזמין אליו את שר המשקים, כדי שיהיה הנס על ידו. כי מן הידוע שהצלת הקדוש ברוך הוא את הצדיקים, על ידי סיבות הוא עושה. הקדוש ברוך הוא חשב יוסף, שלח אליו את שר המשקים. למה? כדי להוציא אותו מפה. מה פתאום הקדוש ברוך הוא הכניס את שר המשקים ושר האופים לכלא? אמר יוסף, כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה שעל ידם ובאמצעותם אני אצא מכאן. אבל הוא אומר, התביעה שהייתה כלפי יוסף, שהוא נענש לשבת בכלא שנתיים, אומר בן אובחיי, לפי שביקש סיבה בשר המשקים, שיזכירנו ויוציאנו, כמו שאמר לו, והזכרתני והוצאתני, ואין ראוי לצדיקים כיוצא בו לבקש סיבה. זה לא ראוי לאדם כמו יוסף הצדיק ללכת ולבקש השתדלות משר המשקים שיוציא אותו מן הכלא. לכך נענש בזה, כי היה לו לבטוח בקדוש ברוך הוא לבדו, שהוא בעל הסיבות כולם, שהוא יזמין אליו הסיבה מבלי שיבקשו אותה. ולצדיק כמותו, כמו יוסף הצדיק, יחשב הדבר לאבון, שהרי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. וכן דרך הצדיקים השלימים בביטחון שלא יבקשו סיבה כלל. אומר רבינו בחיי, זה ודאי שהקדוש ברוך הוא שלח את שר המשקים כדי שיפגוש את יוסף בכלא, וכדי שיפתור לו את החלום. אבל יוסף לא היה צריך לבקש ממנו, זכרתני והזכרתני. הקדוש ברוך הוא היה מוציא אותו משם, דרך שר המשקים, גם בלי שיבקש סיבה. זה שיוסף פנה אליו לבקש סיבה, זו הייתה תביעה על יוסף. הוא לא היה צריך לנהוג בצורה הזאת. כך אומר רבינו בחיי. יוסף הצדיק יושב בכלא, חולפים להם שנתיים מפתרון החלום לשר המשקים, והנה פרו חולם, והנה עומד על היאור. כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא נתן לפרו להתייגע. פרו חלם, ועוד יום חלם, ונכנסו שר מומחים כאלה לחלומות, מומחים כאלה לחלומות. אחד פתר לו, שבע בנות אתה מוליד, שבע בנות אתה קובר, שבע מדינות אתה כובש, שבע מדינות אתה נכבש. כל רגע נכנסו מומחים אחרים לעני חלומות, כל אחד נתן לו פתרון אחר. ושר המשקים רואה שיש בלגן בחצר של פרו ולא מתערב. נותן לפרו להתבשל בחלומות שלו, לא אכפת לו משום דבר, והמדרש שואל למה? למה מיד בהתחלה? הרי בסוף זה בא דרך שר המשקים. אז למה על היום הראשון, איך שראו שפרו חולם, הקדוש ברוך הוא לא נתן בליבו של שר המשקים שירוץ מהר לפרו? אומר המדרש, אם יוסף היה מגיע על היום הראשון והיה פותר את החלום, היו אומרים כל פותרי החלומות, אם היית בא לשאול אותנו, היינו אומרים לך אותו דבר. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, תן להם להתבשל, שיפתרו לו כל הפתרונות, עד שיצא לו כל הפתרונות האלה, יראה שלא יוצא מזה שום דבר, ועד כשאשר יגיע כבר יוסף הצדיק, הוא יקבל את החלום. כך היה, לפתע בא שר המשקים, וחז"ל אומרים שלא תחשבו אותו לכזה צדיק. הוא מצידו היה נותן לפרו להתבשל עם החלום עוד כמה שנים. הוא לא היה כל כך ממהר ללכת לספר לו. מה פתאום הוא מהר לספר לו? אומרים חז"ל, הוא ראה שנפשו של פרו עומדת לצאת. הוא ראה שפרו נמצא במצב שאם לא פותרים לו את החלום, פרו מת. מה אכפת לך שפרו ימות? אומר המדרש, היה אכפת לו מדבר אחד. אמר שר המשקים, אם ימות פרו, ייבחר מלך אחר, וייבחר מלך אחר, אף אחד לא מבטיח לו שאני שר המשקים. יבוא מלך אחר, אני הולך הביתה. אז זה לא בגלל שהוא רצה שפרו יהיה לו פתרון חלום. הוא רצה לשמור על הוולבו, שלא יקחו לו את המשרה. לא אכפת לו שימשיך להתהפך כמה שהוא רוצה. אבל היות והוא ראה שכבר נפשו הולכת לצאת, הוא רץ מהר ואמר לו, תשמע, לפני שאתה מת, יש לי מישהו שיכול להציל אותך. ברגע האחרון. כך אומר המדרש. כיוון שראה שר המשקים את פרעה שנפשו מבקשת לצאת, היה מחשב את דעתו ואומר, אם ימות פרעה זה ויעמוד מלך אחר, איני יודע אם אעמידני באמונתי. מיד וידבר שר המשקים, אמר לו, את חטאי אני מזכיר היום. שני חטאים יש בידי. אחת שלא עשיתי ליוסף טובה והזכרתי לפניך, ואחת שראיתיך מסתער על פתרונו של חלום, ולא גיליתי לך עליו שהוא יודע פתרונו. לכן כתוב חטאי, לא כתוב חטאי. יש לי שני חטאים. א', הבטחתי ליוסף שאני אספר ולא סיפרתי,
וכאן נתתי לך, בעברית אומרים, להתבשל עם החלום הזה, ולא סיפרתי לך שיש מישהו שיודע לפתור את החלום. טוב, באותו רגע ששומע את זה פרו, הוא הולך ומריץ אותו מן הבור. מתי זה היה? אומרים חז"ל, זה היה בראש השנה. בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, כך אומרת הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"א. ויוסף יוצא מן הבור במהירות, כמו שכותב הספורנו, כל הישועות באות במהירות. יוסף יוצא מבית האסורים, והוא ניצב לפני פרו. אומר לו פרו, חלום חלמתי ופותר אין אותו, ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. ויען יוסף את פרו לאמור, בלעדיי אלוקים יענה שלום פרו. אומר רש"י, בלעדיי, אין החוכמה משלי, אני אין לי שכל, החוכמה לא שלי, אלא אלוקים יענה, מי שיענה לך זה רק הקדוש ברוך הוא. וכך מתרגם התרגום אונקלוס, לא מן חוכמתי, מה שאני אענה לך זה לא חוכמה שלי, אלא מן קדם השם, מה שאני אענה לך זה מהקדוש ברוך הוא. באים המפרשים ושואלים שאלה, למה יוסף התנהג בצורה הזו? כאשר פרעה שואל אותו, שמעתי חלום לפתור אותו, שמעתי שאתה מתמצא בחלומות. מה צריך לעשות בן אדם רגיל? להגיד לפרעה, אתה לא רוצה להיות בעל גאווה, אז מה אתה אומר לו? תראה, אני לא נחשב פרופסור, אבל אומרים, אני מבין בזה קצת. הכל סייעתא דשמיא, בלי סייעתא דשמיא אין כלום. הכל הקדוש ברוך הוא עוזר, תגיד את החלום, ברצות השם יתברך, אני אפתור לך אותו. עומד בן אדם, בחור בן 30, ארץ נחר, בפני אדם שנחשב מלך על כל המעצמות בעולם. מצרים הייתה אז המעצמה מספר אחד בעולם. ניצב מולו, שאומר, שמעתי, שתדל לפתור חלומות. תשמע, הוא אומר, אתה לא שמעת טוב. אני לא עושה כלום. אתה מכיר הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים? הכל הוא. אני, אין לי שכל, אין לי חוכמה, אין לי שום דבר, לא יודע כלום. אלוקים יעבה. שואלים הפרשים, מה הוא עשה כאן? הפך את עצמו לאפרה דהרה, הוא לא יודע שום דבר, והלך להרגיז את פרו. פרו הרי מחשיב את עצמו לאלוהה. לי יאורי ואני עשיתיני, אומר הנביא. הוא מחשיב את עצמו לאלוהה, כל מצרים יודעים שהוא אלוהה. מגיע בחור בן 30, רואה פרו הולך את הנשמה שלו לצאת, ולא תשמע, אני לא יודע, אבל האלוקים שאני מאמין בו, הוא יפתור לך את החלום. בשביל מה אתה צריך להרגיז אותו כדי שימות לגמרי? אתה רואה הוא עצבני, אתה רואה נשום רווחת מפרקסת לצאת, בשביל מה אתה אומר לו את זה? תגיד לו, הקדוש ברוך הוא יעזור. למה אתה הולך להרגיז אותו? אומר, אלוקים יענה, אני כלום, רק הקדוש ברוך הוא. בשביל מה הוא עשה את זה? הרמב"ן אומר, שלאחר שהוא פתר את החלום, אומר יוסף לפרעה, ואתה יראה, פרעה איש נבון וחכם וישיתהו על ארץ מצרים. שואלים המפרשים, בשביל מה אתה נותן עצות? מישהו ביקש לך עצות? הוא ביקש לדעת, שבע פרות רזות אוכלות שבע שמנות. מה הפתרון? יהיה שבע שנות שובע, אחרי זה יבוא רעב ויבלו, לא יראו את כל השובע. זה הפתרון. תלך הביתה, מה הוא יעשה עם זה? מה זה עסק שלך? מה אתה נותן לו רעיונות מה הוא צריך לעשות? הוא שאל אותך. הוא שאל אותך, הוא לא שאל אותך, מה אתה נותן לו רעיונות? אומרים הפרשים, אחד התשובות הוא, יוסף ראה שהחלום בא בראש השנה. בראש השנה הדין הוא לא לגבי תבועה. יום הדין של תבועה זה בחג הפסח, כך אומרת הגמרא מסכת ראש השנה. בפסח נידונים על התבועה, אז מה פתאום פרעה חולם בראש השנה על תבועה? סימן שהחלום בא כדי למנות בן אדם, כי בראש השנה נקבע מה יקרה עם בני האדם. אמר יוסף, אם אני חולם, אם פרעה חולם חלום, זה לא נוגע לתבועה, זה נוגע לגבי מינויים של אנשים מסוימים. אומר הרמב"ן, לכן הוא אמר לו שיקח איש נבון וחכם. האיש נבון זה שימנה תחתיו פקידים שינהלו את כל המדינה במהלך שבע שנות השובע. וצריך שהוא יהיה חכם, למה? לדעת לערב דברים מסוימים כדי שישמרו על החיטה. לזה צריך חוכמה מסוימת, אומר הרמב"ן, לדעת כל מיני מה משתמר. כותב הרמב"ן בסוף דבריו, ואמר יוסף כל זה כדי שיבחרו אותו, כי החכם עיניו בראשו. כל מה שהוא אמר, אומר הרמב"ן, כדי שפרעה ישמע, צריך לבחור איש נבון וחכם, ויקח אותו. אז אם הוא נוהג יוסף בהשתדלות מסוימת, אז למה בשעה שהוא ניצב בפני פרעה ושאל אותו, שמעתי, תשמע חלום לפתור אותו. אז מה הוא אומר לו, אני כלום, אלוקים יענה. תגיד לו, כן, אתה משהו.
אני לא פרופסור, הקדוש ברוך הוא עוזר לי, אבל אני משהו. אומר יוסף, אני כלום, בלעדיי, את שום דבר לא שייך אליי, הכל הקדוש ברוך הוא. שאלה אחרונה לגבי פרשת השבוע, אני אומר שוב, אנחנו נתחבר לזה בסיום השיעור, לאחר שנדבר על החנוכה, נוכל לקשור את שני הקצוות האלה גם יחד. פרשת שבוע שעבר, פרשת וישב, כתוב שבשעה שהגיע יוסף לביתו של פוטיפר, מופיע תואר על יוסף, שכמדומני לא מופיע על שום גבר אחר, תואר כזה. ויוסף היה יפה תואר ויפה מראה. מופיע כל מיני משפטים, יפה תואר, טוב רואי, יפה עיניים, אבל תואר כזה של שלמות, יפה תואר ויפה מראה, אצל גבר לא מצאנו אלא אצל יוסף. אומרים המפרשים, יפה תואר ויפה מראה, ראשי תיבות יתום. כך כתוב. יפה תואר ויפה מראה, ראשי תיבות יתום. מה באים להגיד לנו בזה? מה באים להגיד לנו יפה? יוסף, יפה תואר, יפה מראה, יתום. אז מה? בגלל זה מה? מה זה בא להגיד? חז"ל אומרים, אם אתה תבין מה מונח כאן, אז תבין מה סוד הצלחתו של יוסף. אנחנו בעזרת השם בסוף השיעור נתחבר ונבין בדיוק מה היה סודו של יוסף. מכאן נעתיק את השיחה לחנוכה, ובעזרת השם בסיומו של השיעור נחבר את שני הכתבות האלה גם יחד. ברוך השם, זכינו בסייעתא דשמיא להדליק נר שלישי של חנוכה, ואנחנו בתפילות, הן ב-18, בברכת המזון, אומרים את נוסח ההודעה של על הניסים. בנוסח הזה אנחנו אומרים כך, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו, שעמדה מלכות יוון הרשאה לעמך ישראל להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם, ראת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם. ומה עשית? מסרת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, וזדים ביד עוסקי תורתך. מי שקורא את הדברים האלה, יש לו שניים שלושה תמיות מיד שהוא קורא אותם. א' כל, באותו פס, בסידור, מופיעים שני נוסח הודעה, אחד לחנוכה והשני לפורים. על אותו דף, רק יש ביניהם הבדל אחד. כשמדברים על חנוכה, מופיע בימי מתתיהו בן יוחנן. מופיע גם שמו וגם שם האבא שלו. כשאתה עובר לפורים כתוב בימי מרדכי ואסתר. איפה אבא של מרדכי? למה מחביאים אותו? אם אתה מאזכר שם של אבא, אז תגיד בימי מרדכי בן יאיר. הוא גם במגילה מופיע השם שלו, אז למה אתה לא מזכיר אותו? למה אתה מעלים את שמו ולא מספר מי הוא? משום מה, בחר מתקן התפילה להזכיר אך ורק את השם של מתתיהו בן יוחנן, רק את יוחנן. למה אתה לא מזכיר את יאיר? הוא לא שווה שיזכיר אותו כי הוא אבא של מרדכי. שאלה שנייה שצריכה להישאל, ורבותינו עומדים עליה, כל מפרשי המזמור עומדים עליה. אנחנו אומרים, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים. זה ודאי שזה נס. קבוצה כזאת של, הם היו 13, 12, 5, כמה וכמה דעות במדרשים, כמה היו החשמונאים. יוצאים למלחמה כנגד רבבות של יוונים, ונוצחים במלחמה, זה נס גלוי. הם היו אנשים חלשים, מעטים מול אנשים גיבורים ורבים. זה נס גדול. מסרת גיבורים ביד חלשים זה נס, רבים ביד מעטים זה נס. שואלים המפרשים, החלק השני של מסרת טמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים וזדים ביד עוסקי תורתך, זה לא נס. יכול להיות צדיק, יכול להיות עוסק בתורה, ויכול להיות טהור, ויכול לנצח אחרים. מה הנס שיש כאן? לא יכול להיות צדיק וחזק? מה מונח כאן בעניין הזה? אומרים המפרשים תירוץ מאוד פשוט, יש כאן נס וסיבת הנס. הנס הוא מסרת גיבורים ביד חלשים, זה הנס. מסרת רבים ביד מעטים, זה הנס. ומה הסיבה? הסיבה היא כי המעטים היו צדיקים, המעטים היו טהורים, המעטים היו עוסקי תורה. יש לך נס וסיבת הנס, ככה פשוטם של דברים, זה התירוץ. אנחנו בעזרת השם ננסה ללכת בקו אחר שעליו עומד המהר"ל, וננסה להבין מה זה החלוקה הזאת של ההבדל בין גיבורים וחלשים לבין צדיקים וטהורים. הגמרא במסכת שבת בדף כ"א, שזה המקור היחיד שיש לנו בגמרא לגבי החנוכה, לגבי פורים יש לנו מסכת שלמה, מסכת מגילה, לחנוכה אין מסכת.
כל ההזכרה של חנוכה מופיע בגמרא מסכת שבת, קטע קטן מאוד, שהגמרא שם מדברת לגבי ההבדל בין נרות שמדליקים בשבת לנרות שמדליקים בחנוכה, והגמרא שם שואלת, מהי חנוכה? אומר רש"י, על איזה נס קבעו אותה? ושם אומרת הגמרא, שנכנסו יוונים להיכל, טימאו את כל השמנים שבהיכל. כשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח שמן אחד בחותמו של כהן גדול. ולא היה בו אלא להדליק יום אחד. נעשה בו נס והדליקו בו 8 ימים. בשנה אחרת קבעום ועשרום ימים טובים. כאן בגמרא לא מוזכר ולו במילה אחת הנס של הניצחון של מעטים מול רבים. הנס של הניצחון של גיבורים ביד חלשים. לא מוזכר פה. כשהגמרא שואלת, מהי חנוכה? מה זה הנס של חנוכה? אומרת שעל איזה נס קבעוה? על פח השמן. נס ההצלחה במלחמה לא מוזכר כאן בברייתא. לא מובא שום מילה. השאלה השאלת היא, למה לא מובא? למה לא מזכירים מילה אחת שהייתה מלחמה שבה היוונים ניסו לכבוש את החשמונאים והחשמונאים התגברו עליהם? שום מילה לא. שאלה נוספת, כולנו מכירים את כל הסיפורים על חנוכה והגבורה של החשמונאים. מי שלמד קצת דברי נביאים יודע שכל התנ"ך מלא בניסים שקרו לעם ישראל לאורך הדורות. כל התנ"ך. תפתחו נביא נביא, יהושע, שופטים, שמואל, כל אחד ניסים על גבי ניסים מה שעם ישראל עבר לאורך הדורות. אם אני אקח רק דוגמה אחת, אחת מיני רבים. גמרא במסכת סנהדרין, דף צדיקי, כמעט 2 עמודים עוסקת הגמרא במלחמה אחת. מלחמת חיל אשור סנחריב בראשם נגד עם ישראל. יוצאים למלחמה עשרות מיליונים של חיילים באים לצור על ירושלים. בירושלים המלך הוא חזקיה, הוא חזקיה המלך שהקדוש ברוך הוא מייעד אותו להיות משיח. כך כתוב בגמרא במסכת סנהדרין. הוא המיועד להיות משיח, הוא נמצא בירושלים, ירושלים בתוך החומות, מקום קטן מאוד, יושב שם חזקיה, נעל את בתי הכנסת ובתי המדרשות, לא נתן לאף אחד לצאת החוצה. כל מי שיצא מבתי הכנסיות ובתי המדרשות ידקר בחרב, הוא אמר. בדקו מדן ועד אנטיפרס, ולא מצאו איש ואישה, תינוק ותינוקת, שלא היו בקיאים בהלכות תומה וטהרה. בקיאות עצומה בתורה, כולם לומדי תורה. אומרת הגמרא, חובל עול מפני שמן, חובל עולו של סנחריב מפני שמנו של חזקיה. לומדים בכזה מילה של לימוד. מגיע סנחריב, רוצה לכבוש את ירושלים, הוא פוגש קלדאים, חוזים בכוכבים, תשמע, אומרים לו, היום, אם אתה עולה לירושלים היום, ניצחת. אם אתה מחכה עוד יום, אין לך סיכוי לכבוש את ירושלים. הוא לא יודע, אין לו שידורי תקשורת שיש היום, לוויין, הוא לא יודע מה נראה ירושלים. הוא מדמיין בעצמו ירושלים, ונראה לו איזה מקום שמשתרע על שטח של בטח 1,000 דונם, או 1,000 קילומטר רבוע, ומי יודע איזה כלי מלחמה יש להם, מי יודע מה. לוקח איתו אשור למלחמה, הגמרא עושה חשבון, עשרות מיליונים של חיילים, עשרות מיליונים. אומרת הגמרא, הם עברו את הירדן ב3 קבוצות. הקבוצה הראשונה שחוצה את הירדן, היא לא יכולה לעבור את הירדן, צריכים לשחות. חיילים נכנסים, לא מורידים בגדים, אם הבגדים שוחים, עוברים לגדה השנייה של הירדן. הקבוצה השנייה של החיילים כבר לא צריכה לשחות. למה? כי כל חייל מהמיליוני חיילים שעברו בהתחלה יצא עם הזה עם 2 ליטר מים בתוך הבגדים. הוציאו מים, הקבוצה השנייה הולכת ברגל, מגיע להם מים עד הגרון, הולכים, עוברים. עברו הקבוצה השנייה של המיליונים, הגיעה הקבוצה עוד כמה מיליונים. הם כבר הלכו על נחל יבש, אין מפיש, אין מים בירדן, ייבשו את הירדן, אין מים. מיליוני חיילים, אומר להם סנחריב, מהר לירושלים, עוד היום צריכים לכבוש אותה. מגיעים כולם לירושלים, מגיע הסנחריב וכולם 185,000 ראשי גייסות, אומרת הגמרא, איזה מין כוחות היו שם. 45,000 איש בני מלכים יושבי קרנות של זהב, 80,000 לבושי שריון קליפה, 60,000 אחוזי חרב רצים לפניו, והשאר פרשים. תיאור שלם של חיל 185,000 ראשי גייסות, רק אלופים ואלפי אלופים ותתי אלופים ורק
רק אלה 185, נו כמה סמלים ורב סמל וכל מיליאר מיליונים של חיילים מגיעים לירושלים. מגיע סנהריב, מסתכל במשקפת, מסתכל לירושלים, אומר, מה? בשביל זה הבאתי מיליארדים של חיילים? כל ירושלים 3 קילומטר רבוע? בשביל זה הרסתי אתכם כמו משוגעים? ועוד אומרים לי הקלדאים, עד מחר, אומר, אם אני לא הורג אותם היום, מחר אני לא כובש. אומר, זה בעיה לכבוש? כל אחד מוריד אבן מהחומה, כל חייל, תראו לעצמכם, סין, כל הסינים יוצאים למלחמה על ארצות הברית. כל אחד דורק גרגיר אורז, אין ארצות הברית. אין! כל סיני לוקח גרגיר, דורק על בוש, אין ארצות הברית. טריליארד סינים! מגיעים מיליוני חיילים! אומר, מה בשביל זה הבאתי מיליוני חיילים? כל אחד מוריד אבן! כל אחד נותן יריקה! פו! ממלא את ירושלים, מה אם כולם טובים? בשביל מה באתי? בשביל מה רסתי? אמרו לו, שמע, חוזים הכוכבים אמרה עוד הלילה. אומר, תסיקו, מה קרה לכם? לכו לישון, מחר נהיה רעננים, כל אחד מוריד אבן וגמרנו. הלכו לישון. באותו לילה, כשבוך הוא שלח מלאך, הגמרא מביאה כל מיני דעות איך זה נעשה. בבוקר כולם בגרים מתים. כולם. מה קרה? אומרים חז"ל, עד אותו לילה היה עוד אבון של נוב. עוד היום בנוב לעמוד, עדיין היה אבון של נוב עיר הכהנים עומד. באותו רגע, באותו לילה, נמחק האבון של נוב, אי אפשר לכבוש את ירושלים. מגיע סנחריב בבוקר, הופ, אין חיילים. מוחמד, מוסטפה, אין, רץ עבר לרצפה. כולם מתים על הרצפה, בלי שום דבר. איך מתו? מביאה הגמרא כל מיני דעות. שלח את גבריאל, הלך לבשל פירות, אמר לו, לך, תבשל אותם. אחד ספק להם כפיים, כל מיני דעות. אחד הדעות אומרת, השמיע להם שירה של חיות הקודש. שמעו שירה של חיות הקודש, כולם מתו, פרחה נשמתם. שמעתי רעיון נפלא. יש גמרא, הגמרא אומר, זה לא גמרא, זה מדרש. בשעה שטבעו המצרים במים, חיל פרעה וכל זרעו, אמרנו היום בהדלקת נרות. כולם טבעו במים. ירדו כאבן בנצולה. כולם ירדו באדמי. כתוב שבשעה שטבעו המצרים במים, רצו מלאכי השרת לומר שירה. רצו לשיר לקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידי טובים בים, ואתם אומרים שירה? אני תמיד הבנתי שהפשט במדרש הוא, איך אתה יכול להגיד שירה שהמצרים טובים? אז מה? בנפול אויביך, אל תשמע. גם אם יש אויב, אל תשמע. ככה תמיד הבנתי את הגמרא. הופיע הרעיון לגמרי אחר. מלאכי השרת אמרו, ריבונו של עולם, למה להרוג אותם במים? אנחנו נשאיר להם את שירת המלאכים, תפתח להם את האוזניים, ימותו. ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, כמו שצנחירים שמעו שירת המלאכים ומתו, בוא נגיד להם שירה, ימותו כולם. ואנחנו אומרים, מה, אני אתן להם פריבילגיה למות בשירה? מעשה ידי טובים בים, את הילדים שלי, הם שרו להם שירים? את הילדים שלי הם שמו במים. מידה כנגד מידה, גם אותם אני אשים במים. אני לא אתן להם פריבילגיה למות עם שירים. שירים ימותו מישהו אחר, הם לקחו את הילדים שלי במים, גם הם יהיו במים. אבל הקדוש ברוך הוא שילם להם, אומר המדרש. בשעה שהאבא שלהם, שם בנוח, הלך לחסות את נוח, הוא הלך לחסות אותו כדי לא לראות את הערווה שלו, אמר הקדוש ברוך הוא, גם המוות של הילדים שלו. הילדים של שם כתוב בפסוק, בני שם אילם ואשור. שילם להם הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, שהגוף שלהם נשאר קיים, הם לא התבזו במלחמה, רק נשמתם יצא. אם אתם דאגתם על כבודו של נוח, אני אדע גם על הכבוד שלכם, שהכבוד שלכם לא יתבזה, שלא ימותו בצורה של ביזיון. יש לנו ניצחון כזה על סנחריב. כתוב בתנ"ך אליהו רבה, באות זין, ברוך המקום, ברוך הוא, שפרה ממשונאי ישראל, שהיה בדעתו של סנחריב לעקור את ישראל מן העולם. עם ישראל עמד להעקר מן העולם על ידי סנחריב. ניצלנו בנס. מישהו חוגג את זה? אנחנו חוגגים, מדליקים נר, מדליקים אבוקה, מדליקים נר נשמה, אוכלים סופגניה, שום דבר לא. מי יודע מהנס הזה? מי יודע? הגמרא
מזכירים את זה בליל הסדר, ליל הסדר מזכירים שזה היה בלילה הזה. חזקיה אמר ליל הסדר, הלך לישון, והקדוש ברוך הוא הרג לו את חיל סנחריב. למה לא חוגגים? למה לא מדליקים קצת נרות? תעשו איזה נס משהו, לא נרות. שיקראו בבתי הכנסיות, תעקו כולם, יקראו להם את הפרשה הזאת. שום דבר, לא זוכרים את זה בכלל. מי זוכר את זה בכלל? למה חנוכה חוגגים וזה לא חוגגים? אז התשובה היא כן חוגגים, בגלל שזה היה בליל הסדר. אז בליל הסדר אנחנו חוגגים. אז אם כבר חוגגים, זה נמצא בתוכו. אבל לכאורה, למה לא לחגוג? חסר ניסים שמופיעים. יש לך שופטים, יש לך גדעון והמלקקים, חסר שם ניסים שמופיע. שום דבר, לא חוגגים, רק חנוכה ופורים. כדי להיכנס לעומקם של דברים, אנחנו צריכים ברשותכם להבין עוד שניים, שלושה יסודות, ולאחר מכן בעזרת השם נוכל להגיע ליישוב הדברים. הימים האלה נקראים חנוכה, וכולנו יודעים שהימים האלה נקראים חנוכה, כותב הר"ן, בגלל שבימים האלה נחו מהאויבים, ויות ונחו בחפי, אז זה נקרא חנוך חפי, כך זה נקרא, לכן זה נקרא חנוכה. שואל המהרש"ו, מה נשייך לומר לחגוג את החניה, חנוך חפי? חנוכה פי היה שייך אם זה היה ימים של שמחה, של השבתה, בלי עבודה. אם היה כמו שבת, שייך לומר חנוכה פי. הם חנו, אנחנו עושים שבת, אנחנו לא חוגגים את זה בצורה של שבת. זה בצער כל ימי הלל ועודה, מה שייך לומר חנוכה פי. שאלה נוספת, המהרש"א אומר שהימים האלה נקראים חנוכה על שם חנוכת המזבח. היות ובגמרא במסכת עבודה זרה בדף נ"ב עמוד ב' כתוב שהיוונים שיקצו את המזבח, והחשמונאים יצטרכו לבנות מזבח חדש, כך אומרת הגמרא, אז זה היה גם ימים של חנוכת המזבח. היות זה היה חנוכת המזבח, לכן זה נקרא חנוכה, כך אומר המהרש"א. ביום נוסף אומרים, למה זה נקרא חנוכה? היות והקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, ביום הכיפורים, בשעה שמשה ירד מן ההר ובישר לעם ישראל שהוא שולח להם על חטא העגל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך תסווה אותם על עשיית המשכן. משה רבנו ירד מיום הכיפורים, ולמחרת יום הכיפורים הוא הקיל את עם ישראל, שנאמר, ויקל משה את כל עדת בני ישראל, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. הוא מצווה אותם, משה רבנו, לעשות משכן, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. במשך יומיים אספו תרומות למלאכת המשכן. בי"ב וי"ג תשרי אספו תרומות. בי"ד אסף אותם משה רבנו ואמר, לא להביא יותר למלאכת המשכן, יש מספיק. בתתווה התחילו לעשות את העבודות למשכן, במשך חודשיים וחצי הסתיימה משכן. בחפי בכסלב היו כל הכלים למלך המשכן, כל מה שצריך היה שם. נו, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תשימו הכל בארגזים ותחכו עם זה עד ראש חודש ניסן. בראש חודש ניסן אנחנו נחנוך את המשכן. למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לחנוך את המשכן בחודש שבו נולד יצחק אבינו. אז תשאירו הכל בארגזים. חודש כסלב יצא פגוע. בעצם היה אפשר להפעיל את המשכן בחפי בכסלב, ומי אז לא שמו אותו בארגזים, הרגיש פגוע. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני אפצה אותך. יהיה בעזרת השם חנוכת בית חשמונאי, זה יהיה בחפי בכסלב, וכאן תבוא לידי פיצוי. אז מילא יש כאן גם עניין של חנוכה, עניין של חנוכת המשכן. כך אומרים המפרשים. על פי זה נוכל להבין, אנחנו נוהגים לומר, כך נוהגים ברוב תפוצות ישראל, לומר לאחר הדלקת נרות כמה וכמה מזמורים. חוץ מהשירים ששרים, יש כמה מזמורי תהילים שאומרים. מזמור שיר חנוכת הבית, אחד המזמורים. המזמור הראשון שאומרים שם, אומרים ויהי נועם שבע פעמים. כך המנהג, זה כתוב במקורות הקדומים, שאומרים ויהי נועם שבע פעמים ברציפות. נשאלת השאלה, למה אומרים את המזמור הזה? למה אומרים שבע פעמים ויהי נועם? מה יש במזמור הזה? למזמור הזה קוראים בגמרא במסכת שבועות דף ט"ו עמוד ב', קוראים חז"ל למזמור הזה, חד קורא לו, שיר של נגעים, שנאמר, ונגע לא יקרב באו עליך, ואחד קורא לו שיר של פגעים, שנאמר, יפול מצדך אלף ורבבה מנך לא ייגש, וכו'. אז יש מחלוקת איך קוראים לזה, שיר של נגעים או שיר של פגעים. איך שלא נקרא לזה, נשאלת השאלה, מה זה קשור לחנוכה? מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, אני מבין, שייך לחנוכה. מה פתאום אתה אומר את המזמור הזה? אז אם אנחנו אומרים שהחג של החנוכה יש בו מעניין שהיה בחנוכת המשכן, השייך ויהי נועם. למה? כי רש"י אומר בפרשת פקודי, ויברך אותה משה, וכך מביא רש"י במסכת שבועות דף ט"ו עמוד ב',
שבשעה שמוסיפים דברים לעזרה, מוסיפים, מגדילים את העזרה, יש כמה וכמה תנאים שעושים שמה. בין הדברים שעושים שמה, אומרים את המזמור הזה שנקרא שיר של פגעים. אומר רש"י שם גם במסכת שבועות, למה אומרים את המזמור הזה שנקרא שיר של פגעים? אומר רש"י, כי המזמור הזה אמרו משה בשעה שחנכו את המשכן. וזהו אחד מפרקי התהילים שתיקן משה רבינו. משה רבינו אמר 11 פרקי תהילים, ממזמור צדיק ועד מזמור קו, 11 פרקים תיקן אותם משה רבינו, ובהם המזמור צדיקה לשיר של פגעים. ומירך אותם משה רבינו ואמר, יהי רצון שתשרי שכינה במעשה ידיכם, וינועם השם עלינו וכו'. אז אם ככה את המזמור הזה אמרו בשעת חנוכת המזבח, בזמן חנוכת המשכן, אז לכן אנחנו אומרים את המזמור הזה. אבל אם אנחנו אומרים שהחנוכה נקרא חנוכה בגלל שהחשמונאים חנו, מה זה שייך לוינועם? זה לא קשור לחנוכת המזבח, וזה לא קשור לחנוכת המשכן. זה קשור לחנוכה שהיוונים נוצחו על ידי החשמונאים, אז מה פתאום אומרים וינועם? כאן יש חידוש גדול. בסימן רי צדיקי, הלכות הבדלה, לגמרי לא באזור הזה, כותב הרמו כך, ואומרים במוצאי שבת וינועם, ואומרים סדר קדושה באריכות, כדי לאחר סדר קדושה. למה לא גומרים את המערב כמו ביום חול, גומרים קדיש שלם, אומרים עלינו והולכים הביתה? למה אומרים וינועם ואתה קדוש? כדי לאחר את יציאת השבת. מה אכפת לנו שהשבת מתאחרת? גם נגמר המצווה, נגמר המצווה, מה העניין להאריך אותה? כותב הרמו, משום שאז חוזרים הרשעים לגהנום. בשעה שחוזרים הרשעים לגהנום, לכן אומרים וינועם ואתה קדוש. משתדלים לאחר מה שיותר את יציאת השבת. מתי יוצאת שבת? מתי פותחים את הגהנום? מישהו יודע? האחרון של מה? בניו יורק? בניו יורק או בארץ ישראל? ארץ ישראל? או בעולם? אחרון בעולם? כל ארץ יש גהנום משלה. יפה. זה ידע אישי או המקורות? טוב, אומר כאן מנדה, הוא אומר שזה מה? בקדושה? מתי פותחים את הגהנום? שאומרים בקדושה אומרים ואתה קדוש? מי אומר אתה קדוש? פה מתפעלים מחמש ורבע. יש כאלה שרבנו תם זה שש. יש חסידים שגומרים באחד עשרה. אז מתי פותחים את הגהנום? האחרון בעולם, זה שמעתי. אז מה זה האחרון בעולם? ארצות הברית, זאת אומרת, זה יוצא לפי שעון ארץ ישראל, זה יום ראשון בצהריים. לא, אני שואל באמת, מישהו יודע? הבדלה, אחרי הבדלה? בנר של הבדלה. טוב. ראיתי פעם מקום אחד, לא זוכר איפה, אם אני לא טועה בראשית חוכמה, שאת הגיהנום פותחים מיד בצאת שבת. אבל את הנשמות מכניסים לשם, כל נשמה לפי איך שהיא הוציאה את השבת. יש בן אדם שהשבת יוצאת 5:16, וכבר ביום שישי לפני שהוא בא לבית הכנסת בערב שבת הוא מביא איתו סיגריה עם גפרור, שם את זה למעלה. מתי שיוצאת שבת הוא מחכה לראות מתי באים כוכבים. כל מטוס שעובר נראה לו כוכב, הוא כבר צועק והוא רחום. למה הוא צריך שוכתה? אם לא יהיה לו אוויר הוא הולך למות. אז הוא כבר מביא בערב שבת זריזים מקדימים למצוות, מה מביא, שם למעלה את הסיגריה עם הגפרורים, רק חכה, הנה אני רואה יוצא זה כוכב, מתווכחים השניים זה כוכב או לא, מיד והוא רחום. מתי שהם מסתלקים לבית עולמם, מחכים גם כן ברגע שיצאו כוכבים, והופ הם בפנים. מי שלא ממהר, לא ממהר טוב לו עם השבת. רבנו תם בשש, ממשיך אחרי זה עד 11, הוא לא ממהר, מה יש לו למהר? יושב את הכנסת, אומר ריבונו של עולם, טוב לי עם השבת, לא אכפת לי שתצא ב-12. בסדר, אדם הזה מוציא שבת ב-12, אז מכניסים אותו לשם ב-12. יוצא על פי זה שכל אחד נכנס לפי איך שהוא הוציא את השבת. כמדומני כך כתוב בראשית חוכמה. אם ככה נוהגים לומר וינועם, ונאמרים אתה קדוש. אז למה אומרים וינועם? שיגידו אז ישיר משה, למה אומרים וינועם? למה? מה קשור וינועם למוצאי שבת? מה זה קשור למוצאי שבת? שיגידו, אז ישיר משה, למה את זה? שיגידו מזמור קוף יוטט בתהילים. הוא ארוך מספיק,
ואפשר לדחות את הגיהנום בעוד רבע שעה. מה פתאום אומרים בעינועם? כי כתוב שהמזמור בעינועם זה נקרא שיר של דגאים. והמזמור הזה מגן מפני כל מיני חיצונים שפוגעים בנשמות, ולכן להבדיל אלף מיליוני הבדלות, בשעה שהולכים בהלוויה של נפטר, אומרים את המזמור יושב בסתר עליון. למה? כי זה מגן. המזמור הזה נקרא שיר של בגאים, ייפול מצדך ונגע לא יקרא בו עליך. המלאכים, כתוב שעל כפיים ניסעונך, כל המזמורים היפים שמחזקים את ליבו של האדם בצאת השבת, וזה גם מגן מפני הדברים החיצוניים, כך כתוב בספרים. בגלל מה? בגלל מי? נכון, אותו דבר. אם ככה, יש לנו ביור למה אומרים יושב בסתר. שואל התז, ולמה אנחנו מתחילים ואתה קדוש יושב תהילות ישראל ולא מתחילים ובא לציון גואל? למה מלדגים את שני הפסוקים האלה? מה התשובה? מה? אין גאולה בלילה, נכון. כתוב ובא לציון גואל ואין גאולה בלילה, אז אחר לא אומרים ובא לציון גואל ושווה פשע ויעקב. שואלים המפרשים שם על דברי הרמה, אז למה לא אומרים את הפסוק ואני זאת בריתי? נו, מה התשובה לזה? מה בשבת? כן, אבל גם אומרים את זה כל יום. אבל למה לא אומרים את המזמור ואני זאת בריתי? אמרת אין גאולה בלילה, לכן לא אומרים ובא לציון גואל. אבל למה לא אומרים ואני זאת בריתי? זה לא קשור לברית מילה. אז מה זה ואני זאת בריתי? אומרים מהפרשים שם, כמדומני התז אומר, ובא לציון גואל ואני זאת בריתי, אלה שני פסוקים בתנ"ך. והיות ולא אומרים פסוק אחד, גם לא אומרים את השני. מתחילים ואתה קדוש. בסדר גמור. כותב התז, וכופלים את הפסוק, אורך ימים אסביהו והרהו בשועתי, אורך ימים אסביהו והרהו בשועתי. למה? כדי יש שם מסוים שנמצא בתוך המזמור הזה, וצריכים להוסיף את הפסוק הזה כדי שיקיעו למניין של התיבות שמרכיבות את השם. זה דברים שקשורים לעולם הקבלה. כותב המגן אברהם, כופלים פסוק אורך ימים שאז נשלם השם היוצא ממנו, ומצאתי בתשבץ שכופלים אותו כדי שיהיה בו תיבות כמניין 130 קוף למד, שזה גימטריה הכהנים. למה? שכהני החשמונאים אמרו אותו במלחמתם כנגד היוונים וניצחו. אתה יודע איך היוונים והחשמונאים ניצחו? לא היה להם לא נשק אטומי, לא פיחים משום נערו ואינויה. הם אמרו ואינויה וניצחו עם כך את כל היוונים. אז בשעה שאנחנו ניצבים ליד החנוכיה, אומרים לנו תגיד 7 פעמים ואינויה. למה? כי כך עשו החשמונאים בשעה שנלחמו נגד היוונים. כך מביא המגן אברהם בהלכות הבדלה, אל תחפשו את זה בהלכות חנוכה, בהלכות הבדלה שם מביא את זה בשם התשבץ, דבר נפלא. אם כך אנחנו רוצים להבין מה יש בפיוט הזה בעינויה ולמה את זה הם אמרו דווקא, אז א' כל זה שיר של פגעים, זה מציל מכל מיני פגעים, אז זה ודאי טוב. ואם הם אמרו בכוונה ייפול מצדך 1,000 ובמה ממניך לא ייגש, אז זה מובן למה הם אמרו את זה, טוב מאוד. אנחנו ננסה בעזר השם אולי ללכת במהלך נוסף להבין למה הם אמרו את זה. ישנו פיוט שאומרים אותו בכל העדות והחוקים, והפיוט הזה נקרא יוונים נקבצו עליי. הזי בימי חשמנים ופרצו חומות מגדליי ותימו כל השמנים. ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים. שואל היהודי הקדוש מפשיסחה, מה זה ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים? צריך לומר, ומנותר קנקן נעשה. פרצו פח אחד בחותמו של כהן גדול. מה זה ומנותר קנקנים נעשה נס השושנים? ומנותר קנקן, הפשוטם של דברים, היו הרבה קנקנים, אבל לא בחותמו של כהן גדול. אחד היה בחותמו של כהן גדול, אז זה מנותר קנקנים. היהודי הקדוש פשיסחה לא מוצא חן בעיניו התירוץ הזה, הוא אומר, אני אגלה לך את הסוד שטמון במזמור הזה, מה פירוש הדבר, ומנותר קנקנים נעשה נס השושנים. כדי להבין את היסוד שאנחנו רוצים לדבר בעזרת השם, היום נקדים הקדמה קצרה שעומד עליה הרב דסטר בספרו מכתב מאליהו בחלק א'. יסוד הדברים שלו, המקור שלהם כתובים בדברי הסבא מקלם במאמרי האמונה והביטחון שלו, וכמדומני במאמר ממחת.
אני אגיד את הדברים בלשוננו שלנו, ננסה להבין את זה בשפה שלנו, כי השפה שהם מדברים שמה זה שפה שקצת קשה היום להבין אותה בשפה שלנו, ננסה לפשט את הדברים. נאמר את היסוד כך, ישנו בן אדם רוצה לפתוח חנות חדשה, רוצה לפתוח ברבי עקיבא חנות, מה הוא עושה? הולך מחפש חנות פנויה, משלם $2,000 שכירות, מתחיל לשפץ, משפץ את החנות, יפה ברוך השם, שם אחרי זה דברים יפים בפנים, הוא רוצה שהפתיחה תהיה פתיחה חגיגית, שכולם יבואו, כולם ידעו ממה שהוא עשה, וכולם יבואו לקנות. אז מה הוא עושה? הוא עושה פתיחה בנר ראשון של חנוכה, מבטיח שכל ילד שיבוא יקבל סופגניה, וכל מבוגר שיבוא יקבל פרס. הוא מביא שם קוסם לילדים, ומביא להורים, מביא רב, ידבר ענייני חינוך. יופי. אז גם ההורים ישמעו דרשה בענייני חינוך, גם הילדים יהיה להם קוסם או קוסמת, והוא יאכלו סופגניות. יופי. וחוץ מזה הוא מחלק פליירים בכל השכונה, הוא מחלק פליירים בכל השכונה, וכולם יודעים שיש ברוך השם פתיחה של חנות. ברוך השם, ביום הראשון שהוא פתח את החנות, הגיעו 2,000 איש לטקס הפתיחה. הצלחה גדולה? 100%. מה זה הצלחה גדולה? אין יהודי בשכונה וברדיוס שלא יודע מהחנות הזאת. נפלא. הולך היהודי בלילה הביתה וחושב לעצמו כך. בוא נעשה חשבון. בזכות מה הגיעו 2,000 איש לערב של הפתיחה? בזכות המרצה לענייני חינוך? או בזכות הקוסם? בזכות הסופגניה? או בזכות הפליירים? או בזכות החנות? בזכות מה הם באו? סופגניה. זאת אומרת, אז היה חבל להשקיע בקוסם והקוסמת וכל זה. היה חבל להשקיע, בעצם לפי דבריך, מספיק להביא סופגניות, לא צריך יותר. הולך היהודי ועושה חשבון, רגע, בוא, אני אחשוב מה הביא אותם. הוא יכול לחשוב שככה, או שהפליירים הביאו אותם, חילק 2,000 פליירים, או 3,000 פליירים, וכולם ראו והיה לזה פרסומת רעשנית, או בגלל שהוא הביא מרצה טוב לענייני חינוך, וכולם יש להם היום בעיות בענייני חינוך, אז מילא כולם באו לשמוע, או בגלל שבאמת הביא לילד קוסם, והילדים אוהבים קוסם וזה בחנוכה, או שבגלל שהוא נתן מתנות או סופגניות, הוא יכול לחשוב כל דבר. שואל הרב דסלר, והמקור של זה הסבא מקלם, כמה בני אדם ילכו הביתה ויגידו כך, אני לא עשיתי כלום, הקדוש ברוך הוא עשה הכל. כמה אנשים ילכו הביתה ויגידו את הדבר הזה? כמה? מתי מספר? תן לי את המספר אחד שיקום. לא מתי מספר. אחד. אחד שילך הביתה, ירים היד, ריבונו של עולם, לא עשיתי כלום. אני לא עשיתי כלום, הכל אתה. כמה אנשים יגידו את זה? כנראה שאף אחד לא, כנראה. כל בן אדם יגיד, ריבונו של עולם, עזרת לי. הלכתי, ברוך השם, צעד נכון, שכרתי חנות מקום טוב, ברוך השם, בחרתי את היום של הפתיחה טוב, ברוך השם, הבאתי סופגניות טובות, ברוך השם, הבאתי מרצה טוב, הבאתי קוסם טוב, הילדים בחופש, יום הראשון של זה לא היה שום הצגה, הכל היה בסדר, איתו השם, היה טוב. ברוך השם, גם לא הורד את הגשם. ברוך השם, בסדר. ברוך השם, אסטרטגיה נכונה. כמה אנשים יעשו את כל הפעולות האלה ויבואו הבית להגיד, ריבונו של עולם, אני לא עשיתי כלום, הכל אתה עשית. מעטים עם האנשים. הסבא מקלן קורא לזה במילים שלו, שבור חבית ושמור יינה. תנסה לשבור את החבית ולשמר את היין. ללכת ולעשות פעולות מסוימות בעבודה של פרנסה ולהגיד, לא עשיתי כלום, הכל הקדוש ברוך הוא עשה, זה מהעבודות הקשות ביותר באמונה, כותב הסבא מקלם. הוא מביא הרב דסלר לכך ראיה מדברי מדרש, ונקריא את המדרש בפניכם. המדרש נמצא בפתיחה לאיכה באות למד. לא האמינו למלכי ארץ, 4 מלכים היו, מה שטבע זה לא טבע זה, אומר המדרש. מי הם 4 המלכים? דוד, אסה, יהושפט וחזקיהו. 4 מלכים. אומר דוד, דוד המלך בא לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם,
ארדוף אויביי ואשיגם, לא אשוב עד כלותם. ריבו שם, אני הולך לרוץ אחרי האויבים שלי, אני לא חוזר עד שאני לא משמיד אותם. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני אוישקן. ביקשת, אני עושה לך את זה. עד עוד הכתיב היקם דוד מהנשב ועד הערב למוחרותם. עמד עשה, הוא הולך להילחם עם זרח הקושי, הוא מגיע עם חיל גדול, פסוקים בספר דברי הימים. אמר עשה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה, אני יכול להרוג אותם? מיליארדים הם, איך אני יכול להרוג אותם? ריבונו של עולם, אני ארוץ אחריהם. אני ארוץ אחריהם ואתה תהרוג אותם. אמר לו, ריבונו של עולם, אני עושה כן. ביקשת, אני אעשה לך את זה. שנאמר, וירדפם עשה ועם אשר עמו, ויפול מיקושים לאין להם מחיה, כי נשברו לפני השם ולפני מחנהו. מגיע יהושפט, אומר יהושפט, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא רץ, אני לא הורג אותם. אני יושב בבית, אומר תהילים. אני אגיד תהילים בכוונה, ריבונו של עולם, חזק, ואתה תהרוג את האויבים, יש שם המון אומה, ואם נלחם איתי, אני יושב בבית, אגיד שירה ואתה נוצח אותם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כך יהיה. ובעת אכילו ברינה ותפילה נתן השם הערבים על בני עמון מואב והר סעיר הבאים ליהודה. וכך היה, הקדוש ברוך הוא עזר לו, חיסל את עמון ומואב. אמר חזקי, הריבונו של עולם, אני לא אומר שירה. לא רודף אחריהם, לא הורג אותם, לא אומר שירה. ריבונו של עולם, אני הולך לישון ואתה מסדר לי מיסים. לא עושה כלום. אני הולך לישון, ריבונו של עולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן, ביקשת אני עושה. שנאמר, ויהי בלילה ההוא ויצא מלאך השם ויך במחנה אשור. נו, יש לנו ארבעה מלכים. איזה מלך גדול מארבע? דוד אמר, אני ארדוף אחריהם עד שאני הורג אותם. מגיע עשה, אומר, לא, אני רק ירוץ, לא הורג אותם. אומר יהושפט, ריבונו של עולם, אני גם לא רץ אחריהם, אני יושב בבית, אומר תהילים. אומר חזקיה, ריבונו של עולם, אני הולך לישון, טפל בהם, אני רוצה מחר בבוקר לראות כולם מתים. מי הגדול מארבעה? שואל המדרש. חזקיהו, דוד, דוד, יהיה חזקיהו. מי כן? בסוף, נו. נס גדול היה פה, סובבו, על מה נופל? זה שהלך לישון, הוא הכי גדול, אתם אוהבים לישון, אני רואה. מי הכי גדול? מה? אתה אומר את זה אסמך ידע אישי או אסמך ניחוש? ידע אישי. רבותיי, זה מחלוקת אור החיים עם הרב דסלר. חשבתי שיש מקורות. הרב דסלר בספרו כותב שהמדרש הזה בא להגיד שדוד המלך הוא הגדול מכולם. הוא שבור חבית ושמור יינה. אמר דוד המלך, ריבונו של עולם, אני, גם אם אני ארוץ אחריהם ואני ארוג אותם בידיים, אני לא אחשוב שעשיתי משהו. גם אז אני אדע שאתה עשית הכל. אומר עשה, ריבונו של עולם, זה לא ילך. אם אני לוקח חרב ואני דוקר מישהו בלב, אני לא יכול לחשוב שאני לא עשיתי כלום. נכון, ריבונו של עולם, עזרת לי להרוג אותו. אבל כשאני אגיד שאני לא עשיתי כלום, אני לא יכול ככה. מקסימום אומר, אני יכול לרוץ אחריהם, אני ארוץ אחריהם, אם הם ימותו אני אבין שלא עשיתי כלום. אומר יהושפט, ריבונו של עולם, אם אני ארוץ אחריהם אני עוד יחשוב שעשיתי משהו, מהריצה שלהם נבלו, ברחו ומתו. אם אתה רוצה שאני אדבוק בך באמונה, אני יושב בבית, אומר תהילים, אתה תחסל אותם. אומר חזקיה, ריבונו של עולם, אם אני אגיד תהילים אני עוד יכול לחשוב שעם התהילים הרשתי אותם. אם אתה רוצה שאני אהיה דבוק בשיא האמונה, אני יושב בבית, הולך לישון. אתה תהרוג אותם, אני בטוח שלא עשיתי כלום. יוצא, אומר הרב דסלר, ששבור חבית ושמור יינה, בשיא שלה, מי זה? דוד המלך. דוד המלך הוא השיא של אדם שכל הפעולות שהוא יעשה, הוא יגיע למצב שמה שהוא יעשה, הקדוש ברוך הוא עשה. אם ככה נוכל להבין טוב. כותב השבטי חיים לרב חיים פרינלדר בספרו בחלק המועדים במאמרי חנוכה. כאשר אנחנו אומרים מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, אחרי זה אנחנו מזכירים תמאים ותאורים ועוסקי תורתך. שאנו בשלמה גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, זה נס.
אבל איזה נס זה טמאים ביד טהורים? איזה נס זה זידים ביד עוסקי תורתך? אז אמרנו, זה נס וסיבת הנס. אומר הרב דסלר, וכך מופיע ברב חיים פרינדלר מקור הדברים ובמהר"ל, כולם זה סיבת הנס. איזה בן אדם יוצא למלחמה 13 איש מול רבבות? מי יוצא למלחמה כזאת? מי יוצא? 13 איש יוצאים למלחמה מוגל 30 אלף יוונים. למה אתה יוצא? למה אתה יוצא? 30 אלף יוונים עם פילים. למה אתה יוצא להילחם? יש איזה סיכוי? יש איזה סיכוי? אז בשביל מה אתה יוצא להילחם? אני לא יוצא להילחם בגלל שאני חושב שיש לי סיכוי. יש בעיה לקדוש ברוך הוא להושיע ברב או במעט? יש בעיה לקדוש ברוך הוא להביא ששלוש עשרה איש ינצחו רבבות? כי הקדוש ברוך הוא אומר, ייפול מצדך אלף, ורבבה מעיניך לא ייגש. יש בעיה שהקדוש ברוך הוא על כל 13 יוריד אלף ויקח להם את האוויר? זה בעיה בשבילו? למה אני יוצא למלחמה? כי אני בוטח שהכל ממנו. אם הכל ממנו, אין לקדוש ברוך הוא בעיה להושיע עם רבו במעט, אומר הנביא. כך אמר יונתן. אז מה הבעיה להושיע? אין בעיה. אז למה יצאנו להילחם? לא בגלל שבטחנו בכוח שלנו. למה יצאנו להילחם? כיוון שהיינו מעטים מול רבים. כי היינו חלשים מול חזקים. חלש שיוצא למלחמה מול החזק, המעט שיוצא נגד הרב, הוא לא בוטח בעצמו. במי הוא בוטח? אך ורק בקדוש ברוך הוא. אדם שתולה את ביטחונו אך ורק בקדוש ברוך הוא. זה האדם שנוצח במלחמה. אם ככה נוכל להבין את היסוד הנפלא שהגמרא במסכת מגילה מדברת עליו. בשעה שמגיעה אסתר לבית הצלמים, אסתר המלכה באה בשליחותו של העם היהודי לבוא לפני אחשוורוש, כך שולח אותה מרדכי. היא אומרת לו, אם אני אבוא כאשר לא נקראתי לבוא את המלך החד דתי למות. אומר לה מרדכי, זה התפקיד שלך, לכי. היא מתלבשת, הולכת בפני המלך. איך שהיא מגיעה לפני בית הצלמים, אומרת הגמרא מסכת מגילה דף ט"ו, השתלקה שכינה. אין לה שכינה מול העיניים. עומדת אסתר וצועקת, קיילי, קיילי, למה עזבתוני? מזמור בכבד בתהילים לנצח על איילת השחר. זה המזמור שכתבה אותו אסתר המלכה. קיילי, קיילי, למה עזבתוני? למה עזבת אותי? יושבת אסתר ורואה שהשכינה לא חוזרת. היא מהר עושה תשובה. אומרת הגמרא, אמרה אסתר, ריבונו של עולם, שמה בגלל שקראתי לו כלב? שנאמר, הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי? אולי בגלל שקראתי לו כלב אתה כועס עליי? סליחה! מעכשיו אני קוראת לו אריה. שנאמר, הושיעני מפי אריה. פסוק אחד אחרי זה. בא הגאון רבי יוסף רוזובסקי, אומר, מה כלב מה אריה? סליחה ריבונו של עולם, קראתי לו כלב. אני מתנצלת. מי עכשיו אני מתחיל לקרוא לו אריה? שואל רבי יוסף רוזובסקי, איזה תואר מעליב יותר? שקוראים לבן אדם כלב או קוראים לבן אדם אריה? כלב יותר, אבל יושב ככה, נכון? כל אחד יגיד, אומרים לבן אדם כלב זה פוגע בו, אומרים אריה זה קומפלימנט, לא? לא, הוא אריה, זה הארי שבתחבורה, קריג'ון, לא? נו, אומרים לבן אדם, אתה כלב, זה בושה! אם קראתי לו ריבונו של עולם כלב, אני מתחרטת, אני רוצה לקרוא לו אריה. למה? אדרבה. אם היית קוראת לו אריה, היית חושב שאת נותנת לו קומפלימנטים. אם את קוראת לו כלב, זה בדיוק מתאים לו. אומר רבי יוסף רוזובסקי, הפוך על הפוך. בן אדם רואה כלב ברחוב, הוא אומר. הוא עולה בבני ברק, אם עובר פה כלב בבני ברק, בכלל כל התנועה נעצרת, אירוע היסטורי. אבל אם אתם מסתובבים ברמת גן, או אתם עושים רמת השרון, יש שם כלבים בגודל של בני אדם. גודל של בני אדם, צריכים חנייה כלבים כאלה, לא ראיתם דבר כזה. בא כלב אמצע הלילה, 1:30 בלילה, בא כלב, רוטוויילר. זה נראה זה רוטוויילר? אמסטף. זה כלב הולך, הוא אמן עם פה פתוח, לשון בחוץ, עם שיניים, כאלה הולך, נושם לך מרחוק, אתה שומע את הקולות נפץ שלו, אתה לבד ברחוב 1:30 בלילה, מולך הולכים אמסטף ורוטוויילר. זוג. אתה עם גמרא ביד, שום דבר, באים שניים מולך. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה יכול לברוח, אבל הם בכושר יותר ממך, כי הם רצים כל, הם עושים ג'וגינג כל יום. מה, לאיפה תברח? לאיפה תברח? אם תברח אתה תתחיל לרוץ, מכל מקום יוצא כלב אחר ברמת גן. לאיפה תברח? מקסימום שאתה יכול לעשות זה לעלות על אוטו. יש חומר, אתה קופץ על אוטו, הם לא יכולים לעלות על זה. זה המקסימום.
ואם הם קופצים כאן עליך, אתה מוריד את הנעל ומנסה לזרוק. מה אתה יכול לעשות? ומקסימום, אם באים וקופצים אותך, הם לא יהרגו אותך. נותנים לך ביס, לוקחים לך את הבשר והולכים. זה לא טימפתי, אני מודה לכולם. אבל מקסימום שהם יכולים לעשות, לתת נשיכה וללכת. אומר רב יוסף רוזובסקי, אבל אם אתה הולך ברחוב ברמת גן, ברחוב הרואה, ופתאום מגיע מולך אריה שברח מהספארי, והוא לא אכל כבר 3 ימים, ורואה אותך נותן שגה, ואריה עם אישה גמילו עירה, נו, ומה אתה עושה אז? כבר אין אוטו גם. אתה רואה דבר כזה, אתה הכל נעמד לך, אתה לא יודע מה לעשות. אז מה אתה אומר? מהר אתה שם את היד על העיניים, אומר קריאת שמע, ואתה מקווה שתגיע עד אחד, שתצא נשמתך באחד לפחות. מה יש לך לעשות? מה יש לך לעשות באריה מולך? שום דבר. אין לך מה לעשות נגדו. אומר רבי יוסף רוזובסקי, זה בדיוק מה שאמרה אסתר. ריבונו של עולם, אם קראתי לו כלב, אני אבקש את סליחה, למה? כי אז אני אחשוב שאני יכולה להתגבר עליו. כי בן אדם שהוא רואה כלב, הוא חושב, אני יכול להתגבר עליו. למרות שהוא אמסטף, אני יכול להתגבר עליו. אבל כשבן אדם רואה אריה, הוא יודע ששום דבר לא יעזור, רק לבחור חלקה. שום דבר הוא לא יכול לעשות. לחפש קבר, ומהר. הוא יודע, אין לא יכול לצאת מזה. אז ריבונו של עולם, אם קראתי לו כלב, אני מבקש את סליחה. הושיעני מפי אריה, אני יודע שרק אתה יכול לעזור לי. אם כך אנחנו עכשיו יכולים להבין את היסוד הנפלא של ימי החנוכה. היסוד של ימי החנוכה, אומרים המפרשים, ככל שהאדם פחות בוטח בעצמו ויותר תולה את ביטחונו בקדוש ברוך הוא, כך הוא זוכה יותר ויותר לעזר שמיים. אם כך, אומרים המפרשים, זה מה שכתוב כאן בפסוק, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו. מדוע מאזכרים את העניין של מתתיהו בן יוחנן? ישנה גמרא במסכת ברכות בדף נון זין. אומרת הגמרא, הרואה חנניה, חנינה, יוחנן בחלום, ניסי ניסים נעשו לו. כך אומרת הגמרא. אומר רש"י, למה? יש שם הרבה נונים. יש שם הרבה נונים, זה אומר שניסי ניסים נעשו לו. מי שזוכר, סיפרתי על זה פעם סיפור פה, אתם זוכרים את הסיפור הזה בטח. עם האננס, אתם זוכרים, לא צריכים לחזור על זה. טוב, בכל אופן, אדם שיש לו הרבה נונים, הנונים הזה מביאים לו ברכה, ניסי ניסים נעשו לו. בסדר גמור. אומר הספר פרי יצחק, עכשיו תבין טוב מאוד. בימי מתתיהו, למתתיהו יש שני אותיות מחוברות בתוכו. מתת, יוד וו-הי. מתתיהו מחובר בשני מילים. נתן לי הקדוש ברוך הוא. יוחנן יש בזה חנן י"ו. נתן לי הקדוש ברוך הוא חן, נתן לי הקדוש ברוך הוא מתנת חינם. אדם שיוצא למלחמה כי הוא יודע שכל מה שיש לו זה מתנת חינם, שום דבר לא מגיע לו. אדם שיודע שהכל יש לו מהקדוש ברוך הוא, אדם שתולה את עצמו בקדוש ברוך הוא, אדם שבוטח בעצמו בקדוש ברוך הוא, אדם שהולך בקו הזה, הוא זוכה לעזר שמיים. ולכן מאזכרים את העניין שבימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול בדווקא. אם ככה נבין טוב מאוד. כותב המהר"ל בספרו נר מצווה, שכאשר יצאו החשמונאים למלחמה כדגל היוונים, הם יצאו למלחמה. אנשים אומרים, בסדר, היה ניסים. אבל הם יצאו למלחמה. היה מלחמה. אף אחד לא חושב שהיה כאן ניסים. נכון, היה נס. 13 נגד רבבות, נכון. אבל אולי ה-13 האלה יש להם איזה כוח מגי שהם נעשו איזה פעולה מסוימת והצליחו להרוג את היוונים. אולי הם כאלה חזקים כמו דוד נגד גוליאת. אולי משה רבנו נגד עוג מלך הבשן. אולי יש להם איזה כוח מסוים. אז אנשים לא כל כך שמים לב שהיה ניצחון באמצעות כזה מנס היה במלחמה. במה האנשים בטוחים שהיה נס גמור? בפח השמן. בפח השמן לכולי עלמא, לא יכול להיות כאן משהו אחר חוץ מנס. אם כך, רק בשעה שבאו לתקן את הנס, שואלת את הגמרא, מהי חנוכה? על מה תקנו רבותינו את החנוכה? על מה תקנו? על פח השמן. כי פח השמן נודע לכולם שזה היה נס. באותו רגע שהיה נס לפח השמן, אומר המהר"ל, כולם הודו שגם במלחמה היה נס. אם כך, אנחנו עכשיו יכולים להבין מדוע אמרו אותם חשמונאים, כמו שכותב התשבץ, את המזמור הזה של יוישה בסתר עליון,
שם נאמר, אומר להשם מחסי ומצודתי. אדם שאומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, רק אתה, אתה המחסה שלי, אתה הוא המצודה שלי, ריבונו של עולם, אלוקי אבטח בו. בשעה שאדם תולה את ביטחונו אך ורק בקדוש ברוך הוא, זה הזמן שהוא זוכה לעזר שמיים. על פי זה נבין בדיוק כיצד הפרשה הזאת מתחברת לנו ימי החנוכה. ניצב יוסף מול פרעו, אומר לו פרעו, תגיד לי, שמעתי שאתה יודע לפתור חלומות. יוסף כבר יודע, פעם אחת הוא ביקש משר המשקים טובה, כי אם זכרתני והזכרתני. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, אם אתה יודע להסתדר לבד, יש לך קשרים עם שר המשקים, תסתדר איתו. אם אתה מסתדר עם שר המשקים, אין בעיה, תסתדר איתו. יוסף למד את הלקח, יוסף הבין את המסר. כשהוא ניצב עכשיו בפני פרעה, אומר, תשמע, אני כלום, אלוקים יענה את שלום פרעה. אלוקים יענה, אומר המדרש. אתה אמרת, בלעדיי? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשלם לך במידה כנגד מידה. ומבלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו. אם אתה תולה את ביטחונך בי, ואומר, בלעדיי, במידה כנגד מידה תקבל. תלית את ביטחונך בי, אתה תקבל. נוכל עכשיו להבין יסוד נפלא. אומרים רבותינו, יפה תואר ויפה מראה ראשי תיבות יתום. מה זה יתום? כתוב בפסוק בפרשת משפטים. כתוב בפסוק, אלמנה ויתום לא תענון, אומרת הגמרא. אם אנו תענה אותו, כי ימצאו כי צעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. קדוש ברוך הוא מזהיר לא לענות אלמנות ויתומים. למה? תשימו לב איך פסוק בפסוק. אם אנו תענה, אם צעוק יצעק, שמוע אשמע. הכל בכפול. אומר הספורנו בפרשת משפטים. מה שהבלטורים. הוא נשמע מפרשים. אתה מידה כנגד מידה. אתה תענה אותו, אני אענה אותך. הוא צועק, אתה תצעק. אני מידה כנגד מידה. מה שתעשה לו, אני אעשה לך. שואל הרמב"ן, למה? למה רק ליתומים זה ככה? מה השם הוא שיש לו עוד אבא? מה הוא השם? אבא שלו עוד חי, מה הוא צריך לאבא שלו למות כדי שתשמע אותו? למה רק כל האלמנה ויתום לא תענון? מה? כי אם צעוק אצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. מה השם הילד הזה שיש לו דבה? הוא צועק, אתה לא שומע? רק יתום? אומר הרמב"ן דבר נורא, שבן אדם לא יתום, הוא נמצא בצרה, הוא לא פונה לקדוש ברוך הוא. באים מהלשכה, הוצאה לפועל, לוקחים ממנו משהו, הוא לא אומר, בוא לא שואל, תושיע אותי. כאשר לאבא שלו אומר, אבא, איפה אתה? תבוא מהר, בא הוצאה לפועל, בוא תעזור לי. הוא פונה לאבא שלו. למה? יש לו למי לפנות. אומר הרמב"ן, אבל היתום אין לו למי לפנות, אין לו הורים, אז למי הוא פונה? הוא פונה לקדוש ברוך הוא. באותו רגע שאדם פונה אך ורק לקדוש ברוך הוא, בלי לערב גורמים אחרים, אתה בוטח בי, אני חייב לעזור לך. אם אתה אומר בלעדיי, אתה תולה את יפך אך ורק בקדוש ברוך הוא. אתה תבקש את הקדוש ברוך הוא, אני איתך. מה שתרצה אני אתן לך. אם אתה מרגיש הרגשה של יתום, תקבל הכל. אומרים חז"ל, יוסף היה יפה תואר ויפה מראה, ראשי תיבות יתום. יוסף הבחינה שלו היה תלייה מוחלטת בחסדו יתברך. אתה אומר בלעדיי, אתה פונה אך אליי, ומבלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו. אם ככה נוכל להבין היטב. בשבת תשובה, בהפטרה שאנחנו קוראים שובה ישראל עד השם אלוקיך, פונים לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא פונה, שובו, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אמרו אליו כל תישא עוון וכך טוב ונשלמה פרים שפתנו. אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. אדם שאומר אלוהינו למעשה ידינו, עשיתי, סוס נרכב, יש לי תוכניות, פרסומות, אם אתה בטוח שאתה עשית, הכל בסדר גמור. אתה לא תקבל רחמי שמיים שהקדוש ברוך הוא מעניק ליתום. אם אתה אומר לא, נאמר אלוהינו למעשה ידינו. ריבו שלם, אני לא עשיתי כלום. אני בא אליך כמו שיתום בא אליך. אשר בך ירוחם יתום. אם אתה בא אליי מבקש עזר שמיים, כמו שיתום מבקש, אתה תקבל את העזרה שמקבל היתום.
אם ככה נוכל להבין, זה היצוץ של היציאה למלחמה. בשעה שיצאו החשמונאים למלחמה, הם יצאו כשהם תלו עיניהם אך ורק בקדוש ברוך הוא. בא האדמור היהודי הקדוש מפשיסחה ואומר, ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים. מה זה מנותר קנקנים? מנותר קנקן, לא קנקנים. כתוב בספרים הקדושים שימי החנוכה הם סיומם של ימי הדין והרחמים. בחנוכה, בזאת חנוכה, משתיימים להם ימי הדין. כך כתוב בארי הקדוש, והגאון מווילנה עומד על הדברים האלה, וכותב הגאון מווילנה שיש לנו שמונת ימי החנוכה, זה שמונה ימים שגומרים בהם את ההלל, כנגד שמונה מועדים בשנה שלא גומרים בהם את ההלל. שישה ימים של פסח, ראש השנה ויום הכיפורים. זאת חנוכה כנגד יום הכיפורים. אם ככה כתוב במפרשים, שלכן בזאת חנוכה קוראים את כל הקורבנות שלא הספיקו לקרוא בימים הקודמים. למה לא קוראים כל יום שניים? כל יום יש אחד, ביום האחרון שזה יום הכיפורים, זמן חתימת הדין, קוראים את כולם. זאת חנוכת המזבח, ביום ממשך אותו, גומרים את כולם. כתוב בספרים הקדושים, אין לנו הבנה בזה, אנחנו רק אומרים מה שכתוב. בכל יום מימי החנוכה פועלת מידה מי"ג מידות. כל יום מימי החנוכה יש 13 מידות של רחמים, בכל יום מידה אחת פועלת שם. ביום האחרון של חנוכה מצטרפים כל המידות האחרונות ומסיימים את 13 מידות של רחמים. המידה האחרונה בי"ג מידות של רחמים זה השם השם כלך אל רחום וחנון לרפיים ומחסד למטרות וחסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. המידה האחרונה נקראת ונקה, שההמשך שלה ונקה לא ינקה. אומר היהודי הקדוש מפשיסחה, ונקה לא ינקה זו מידה של דין, זה לא מידה של רחמים. אז איך אתה אומר ונקה לא ינקה? אומר רגע היהודי הקדוש מפשיסחה, חנוכה פעלו החשמונאים בשם שנמצא בוונקה לא ינקה. איפה זה נמצא? ונקה ולא ינקה, תוריד את הלא, נשאל לך ינקה ונקה. ונקה וינקה. אם תוציא ק' ונ' מינקה, ותוציא י' ונ' וק' ונ' מוונקה, נשאל לך י' ק' ו' ק'. ינקה וונקה. אתה מוציא מזה ק' ונ' ומזה ק' ונ'. ומנותר קנקנים, מה שאתה מוציא משני הינקה, נעשה נס לשושנים. באמצעות שם השם שנמצא מוונקה לא ינקה, זה השם שדרכו הצליחו החשמונאים במזמור של יושב בסתר שכותב התשבט תתגבר על החשמונאים. אז אם אלה תבין מה שכתוב, מנותר קנקנים נעשה נס לשושנים. והדאוד הכתיב, כותב היהודי הקדוש מפשיסחה, מה שאמרו לנו חז"ל, אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. אל תסתכל ובנקה לא ינקה, אלא במה שיש בו, שם מונח היסוד של נס החנוכה. צריכים לדעת, אנחנו נמצאים בעיצומם של הימים הקדושים האלה, לדעת לנצל את האור של הימים האלה. מאדמו"ר מסלונים באחד המאמרים הנפלאים שלו על ימי החנוכה, הוא כותב, חנוכה זה התקנה האחרונה שתקנו לנו רבותינו. זה המצווה האחרונה מדי רבנן שיש לנו, תרי"ג מצוות מדי אורייתא ושבע מצוות מדי רבנן. האחרונה שבהם זה נר חנוכה, היא משלימה את המצווה ה-620. 620 זה גימטריה של כתר, בכך משלימים את כתרו של הקדוש ברוך הוא. החנוכה זה מצווה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה באמצעות החכמים, שאדם מדליק נר חנוכה בפתח הבית. מתי? בלילה, בחושך, בחודש כסלו סופו ובתחילת חודש טבת, חודשים של חשיכה, ימים שהחושך יותר מן האור. אומרים לנו חז"ל, תדליק חנוכיה בפתח הבית. למה? שתדע לך, עם זה אנחנו יוצאים לגלות. זה המצווה האחרונה שאיתנו יצאו חכמים לגלות ונתנו לנו מסר. שידע היהודי באשר הוא יהודי, בימים שהכי חושך לו, בימים שהכל אצלו שחור, שידע שיש לו הקדוש ברוך הוא שעושה לו נס של אור, הוא רק לא יודע. הקדוש ברוך הוא מלווה אותנו מכל רגע ורגע. זה המסר של הימים האלה. נזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה להתעלות הרוחנית ונזכה בעזרת השם בקרוב ויקוים בנו חסוף זה רוע קודשך, והקדוש ברוך הוא יבנה את בית המקדש במהרה בימינו אמן.